שלום לכם, אנחנו קיים ועדת מעקב מיוחדת לסיכום כנס הקיץ שהיווה את הכנס האחרון של הכנסת ה-24, שהתפזרה לה בטרם עת, עם היציאה לבחירות מספר 5. היום ננסה להטיל זרקור על נושאים חשובים ומגוונים שכן עלו בכנס הקצר. בעיקר נדבר על הזדמנויות שהוחמצו ונפלו בין הכיסאות ומשפיעים על חיינו באופן ישיר. משבר הדיור, רחוק מלהיפטר. ובכנסת ה-24, בדיבורים הוא היה בראש סדר היום הפרלמנטרי, זאת אומר. כנס הקיץ היו צפויים להיות דיונים על שוק הסחירויות, דיור מוגן, דיור ציבורי, גם ועדת ברביבאי, וחלקם הגדול בוטל בטרם עת עם פיזור הכנסת. על מה הספיקו לדון בכנס הקיץ, מה הספיקו לקדם, ובעיקר מה נותר לכנסות הבאות לפתור, אנו נגיד שלום לדני גיגי, מנכ"ל פורום הדיור הציבורי, אהלן דני. אהלן אני. מה שלומך? בסדר גמור. צחקת שאמרתי בעיקר דיבור, זה הכי מריר. ובזום נמצא איתי פרופסור יוסוף ג'בארין, הטכניון, שלום יוסוף. שלום, שלום. מה שלומך? מצוין. ברשותך אני אתחיל איתך, תשמע, אני, למרבה הצער, אני מקשיב ושם לב למה שאומרים בכנסת, והרבה דיבורים היו, אבל מעשים כמעט לא היו. כולם מדברים על יוקר הדיור שגורר למעלה את יוקר המחיה, ואני צריך להגיד, גם פרופסור שמחון, שהוא איש אקדמיה, אמר, אם תיתנו לי 4 חודשים במהלך קמפיין הבחירות, אני פותר את בעיית הדיור בארץ, רק נזכיר שהוא היה יועץ ראש הממשלה לעניינים כלכליים במשך יותר מ3 שנים. איפה זה עומד כרגע? האמת, גם בכנסת היוצאת וגם לפניה כמה כנסות טובות, לא היה אפילו דיון רציני אחד לדעתי בנושא הדיור. ממש מאז משבר הדיור בעצם, בעקבות משבר הדיור, ציפינו, היה דוח טרכטנברג בנושא של הדיור, היה דוח מרתק של מבקר המדינה בנושא משבר הדיור בישראל. מאז שני הדוחות האלה לא קרה כלום בעצם. והכנסת, לצערי, זו התחושה העמוקה שלי, ההבנה שלי, אין דיון, אין מורשת, אין תרבות של דיון משמעותי, עמוק, לא פופוליסטי, בנושא דיור או בנושאים אורבניים אחרים שחשובים לחיים היומיומיים שלנו. אין תרבות כזאת. אני רוצה רגע, פרופסור ג'בארין, להראות לך דיון שכן היה בנושא מיסוי חוק מקרקעין. בוא נראה אותו ביחד. בבקשה. יש פרק זמן שחולף בין הגשת הבקשה להיתר לבין הוצאת ההיתר בפועל. לצערנו, למרות שכמו שיפתח הציג, היתר בנייה אמור להיות הליך מאוד קצר, בממוצע משך הזמן שלוקח להוצאת היתר בתמ"א 38 הוא 3.5 שנים. ולכן ההיתרים שכמו שיפתח תיאר, אם בשנת 2021 הוצאו 13,100 יחידות, היתרים ל-13,100 יחידות דיור, זה אומר שככל הנראה הגישו אותם לפני 4 שנים, הבקשות הוגשו לפני 4 שנים. וכמובן שיש גרף שמשקף את העלייה באורך השנים, מיום תחילת התמ"א על כל שינויה, אבל זאת בעצם המשמעות של פרקי הזמן ששאלת. אגב, במקום להאריך את הזמן של התמ"א, למה לא לקצר את הזמן של הבירוקרטיה? הזמן של הבירוקרטיה תלוי בעיקר בתקציבים לתקנים לרשויות המקומיות, לשכר. לא לרשויות, אולי לוועדות, כי לרשויות המקומיות אם נעבור ביחד, אני אמצא לך הרבה עובדים שהם יכולים לעשות את העבודות האלה, אולי בוועדות המקומיות והוועדות המחוזיות, שם אולי צריך לתת יותר דגש. אתה רואה פרופסור ג'בארין? זהו. זה סתם דיון. אתה יודע מה? דיון מבחינתי כאשר אני רואה למשל בסנאט בארצות הברית, אני רואה כאן בבריטניה, אני רואה בצרפת, אני רואה בכל מיני מקומות בעולם, דיון, הבסיס המינימלי של דיון זה שיש לך את הרקע המשותף לכולם, הרקע של נתונים, של מה הם הנתונים הבסיסיים שעליהם מסתמך הדיון, נקודות מוצא פשוטות שמקובלות על כולם. אבל לצערי, ממש סתם זה דיונים פופוליסטיים. אתה יודע מה, אפילו אני, אולי אני ארחיק לכת ואגיד, מאז, בדיון ששמענו על בירוקרטיה, מאז האמירה המדהימה, של יצחק רבין כראש ממשלה שאמר על מנת להקים מרפסת לוקח 10 שנים, מאז עד היום מעט מאוד היו דיונים לנו בכנסות. אין מורשת כזאת פשוט מאוד, זה לצערי הרב
זה לא רק קשור באי יציבות הפוליטית, זה תרבות פוליטית שלא קיימת אצלנו, פשוט מאוד תרבות פוליטית לא קיימת. אפילו דוח מבקר המדינה שפעם התייחסו אליו ברצינות, מי לוקח בחשבון דוח מבקר המדינה בנושא דיור? מה שעושים עם הדוחות האלה, קוראים, מגיבים, התקשורת מגיבה, קצת בפוליטיקה מגיבים, ואז עד למשבר הבא. אני אתן לך דוגמה בנושא של הבירוקרטיה. לפני 10 שנים הממוצע של קבלת תוכנית מתאר מפורטת ביישובים ערבים היה 9 שנים, היום הוא עומד על 9 שנים. אז כלום לא קורה. הפתעת אותי. רגע, פרופסור ג'בריל, שנייה, אני רוצה לעבור לדני באולפן, אני כבר חוזר אליך. תישאר להקשיב לדיון. תשמע, אני אגיד לך משהו, אני קצת עובר איתך מהתחום של פרופסור ג'בריל, שהוא בתחום יותר התכנון, אבל זה אותו תחום. בוא נדבר רגע על דיור ציבורי, דיור מוגן, כי הרי יש שרשור של הבעיה. יש פה אנשים שיש להם הרבה מאוד דירות, יש פה דירות מאוד יקרות לשכבה מאוד מסוימת של אנשים, ויש אנשים שגם אם הם יעברו 200 מיליון מדורי גהנום, ואני לארג' ב-200 מיליון, לדעתי זה קצת יותר, לא יגיעו לדירה. כל המוחלשים, דיירי הדיור הציבורי, פנסיונרים, אנשים שזקוקים להשלמת הכנסה. עכשיו, מצד שני, יש פה חברות שמקבלות מהקירה, עמידר, עמיגור חלמיש, חברות משכנות, יש את משרד השיקום והבינוי, יש את המשרד לענייני אזרחים מבוגרים, אף אחד לא עושה כלום. איפה זה תקוע? תסביר לי. תראה, הוא צודק פה הפרופסור שהוא דיבר על זה שאין דיון. עכשיו, אין דיון... היה אומר... דיון אבל במקרה הזה. במקרה הזה יש את ועדת ברביבאי, אמרה דברים יפים מאוד. כן, אבל אני אומר, אין דיון משמעותי שמסתכל באמת על האנשים ועל הצרכים של החברה הישראלית. מה שקורה פה זה שאנחנו ככה דיברנו המון פעמים, זה שיש הרבה מאוד אנשים שמרוויחים מהסיפור הזה. זאת אומרת, יש מרוויחים ויש מפסידים. כמו שתיארת פה, יש קבוצות מאוד מאוד מוחלשות שלעולם לא יוכלו להגיע לדירות. לעולם הם לא יוכלו להגיע לדירות. ומי שמרוויח מזה, זה אותם בעלי הון שהשתלטו על שוק הנדלן. כבר לא מדברים על שוק דיור, הכל זה נדלן, תשים לב. זה נכון, לא מדברים על דיור, מדברים על נדלן. מדברים על נדלן. עכשיו, כשמדברים על נדלן, מדברים על איך אנחנו עושים מזה כסף, ואיך אנחנו מרוויחים עוד ועוד כסף. עכשיו, זה לא רק היזמים והקבלנים וכל מי שמורה והחברות המשקנות שהזכרת בו, זה בעיקר המדינה. המדינה הפכה את זה לשוק של נדלן. ברגע שהיא הפכה את הקרקעות לכל כך יקרות, אין שיח על זה בכלל, על מה עושים עם הקרקעות האלה, איך מחלקים אותם נכון לחברה הישראלית, איך נותנים אותם. אתה יודע, כל השיח הוא כל הזמן על בוא, נגדיל, אם רק נגדיל את ההיצע, אז הכל יהיה בסדר, אף אחד לא מדבר. עבור מי? עבור מי אנחנו נגדיל את ההיצע? אוקיי, האם ההיצע הזה ימשיך ללכת כל הזמן לבעלי ההון, לקבלנים, ליזמים, לבנקים, שהם הבעלים הכי גדולים של הדיור במדינת ישראל, כי הם מחזיקים בכל המשכנתאות? אני רוצה לתת לך, אני מחפש פה את הדוגמה, פורום הדיור הציבורי, שאתה אחד מהיוזמים שלו ואחד המובילים שלו, בוא נסתכל רגע על מדינות מתוקנות בעולם. דיור ציבורי ישראל מול העולם. דנמרק, 540 אלף דירות דיור ציבורי על 5.8 מיליון, חישוב פשוט 10%. אוסטריה, 930,900 דירות על 8.9 מיליון, 11%. סינגפור, 900,000 דירות על 5.9 מיליון, חישוב פשוט כ-18%. שוודיה, 945,000 דירות על 10.5 מיליון, חישוב פשוט 9%. בישראל, שים לב למספר, אני בטוח שאתה מכיר אותו, 52,000 דירות על 9 מיליון תושבים. חישוב פשוט כ0.5%. עכשיו, אני רוצה, רגע, בוא נדבר על זה, כי הרי המדינה עושה הון תעפות מדיור, ממכרזים את הקרקע, מוכרים את הקרקע, עושים קומבינות על הגב שלנו, ואז באה אישה לבקש דירה, מה אומרים לה, לכי תעשי עוד ילד, תתקדמי ברשימה. יש כאלה שבאמת עושים את זה, ואז אומרים להם, כן, אבל יש לפניכם עוד אנשים, מבוגרים, אנשים שחסרי יכולת. איפה פה האטימות של המערכת? אני לא מדבר על המצב של הדירות, של העמידר והעמיגור, שזה בושה וחרפה. איפה האטימות של המערכת? לגמרי, אני רק יוסיף, אני שגם זורקים אנשים לרחוב לפעמים, ואת זה אתה מכיר, כי אתה עשית, ניהלת פה את המאבק נגד הפינויים, וגם את זה עשו, זרקו ממש משפחות עם ילדים לרחוב. אני אגיד לך איפה האטימות. האטימות היא בדיוק במקום שאני תיארתי מקודם. אם היה פה דיור ציבורי, כמו בני אדם, ודיור ללא מטרות רווח, כמו שקיים בעולם כולו, והיו פה עמותות וארגונים ועיריות והמדינה והתאגדויות שהיו אחראיות על הדיור, אז לא היה כל כך הרבה
דיור שמוחזק בידי אנשים שרוצים להרוויח כסף. וזה היה מחולק באופן יותר שווה לכל האזרחים של המדינה. אבל אף אחד לא דואג לזה, אף אחד לא עושה את זה, אף אחד לא רוצה את זה, כי יש פה קבוצה אינטרסנטית קטנה שהשתלטה על כל השוק, על כל שוק הדיור, הפכו את זה לשוק נדלן, כמו שאמרתי מקודם. וזהו, וזאת התוצאה. וכמה עכשיו, אנשים חסר דיור היום? תראה, אני רק רוצה להגיד לך עוד משהו. אתה נתת פה דוגמאות של מדינות באירופה. אני רוצה לדבר דווקא על ארצות הברית, שמדברים עליה תמיד כקפיטליסטית, ואתה יודע, המקום הכי קפיטליסטי בעולם. בארצות הברית מעניקים מאות מיליארדים, מאות, אני אומר לך, לדיור בר השגה, ועושים את זה דרך זיכויי מס לחברות גדולות. אני לא בעד המודל הזה, אבל המדינה משקיעה מיליארדים. אנחנו דיברנו, ואתה מחפש בעצם שורת תקציב, ששורת תקציב מקבעת. אז צריך להגיד, מנכ״ל משרד הפנים הגיע אליי משרד השיקום והבינוי, מר פרידמן הגיע אליי לרעיון, היה רעיון מאוד כושל, הוא לא הצליח לעמוד ולהסביר את האסטרטגיה, ואז ביקשנו ממנו לחזור אלינו, והוא לא חזר אלינו, הוא כל הזמן התחמק, הוא אחר כך בתוכנית אחרת פה בערוץ אמר שהוא מתנגד לדיור ציבורי. אוקיי, רק נזכיר, אותו מנכ״ל חי בדירת דיור ציבורי, יחד עם משפחתו, למרות שאין לו את הזכות לחיות, חלק מאותו מנגנון. כמה אנשים היום חסרי דיור חיים מחוץ לדיור ציבורי? תראה, יש 30 אלף משפחות שממתינות זכאיות לדיור ציבורי על פי משרד השיכון. יש עוד 180 אלף משפחות שהן לא זכאיות לדיור ציבורי בגלל קריטריונים הזויים. הקריטריונים הזויים. שעליהם ועדת ברביבאי, דירה? עכשיו, אני אגיד לך, כן, אני אגיד לך יותר מזה. אין להם פתרון. תשמע, הם נותנים להם סיוע בשכר דירה. הם אומרים, המודל של סיוע בשכר דירה, ניתן להם סיוע בשכר דירה. מחירי השכירות עלו עכשיו ב-15%. אין להם גם איפה להביא ערבויות, זה לא עובד. כן, אבל תחשוב, 15% עלו מחירי השכירות. בכמה עלה הסיוע? אפס. כלום. אנשים האלה נזרקים לרחוב. פרופסור ג'בארין, אתה שומע את זה, ואני שומע אותך גם מדבר על האוכלוסייה הערבית, שהיא אוכלוסייה מוחלשת מיסודה, ואני חייב לשאול אותך שאלה, כי הרי יש המון חוקרים טובים ומוכשרים שעובדים על התחום. האם הפוליטיקאים בכלל מדברים איתכם ורוצים בכלל להקשיב לכם, או שיש איזה חומה ואומרים, אל תדאגו, נסתדר, וכלום לא מסתדר? בכלל, וחלק מזה הערבים, אבל בכלל, שתי הערות, הערה הראשונה לגבי ישראל ואחת לגבי הערבים. הראשונה היא, בעצם יש לנו מערכת נו-ליברלית, הייתי אומר חזירית אפילו בישראל, במובן של כל סוגיית הדיור. גם נושא הדיור, אגב, הוא נע סביב דיור ציבורי, זה פחות מעניין אותי הדיור הציבורי. מה שמעניין אותי הוא דיור בר השגה, לרוב למעמד הבינוני הנמוך ולאנשים עניים. וכאן למשל נתחבר לחברה הערבית וגם לחברה החרדית. יותר מ-50% מהחברה הערבית הם מתחת לקו העוני. עכשיו, מאז 48, אז אפילו ממש התוכנית המתאר הישראלית הראשונה של אריה שרון מ-51, ועוברת כל הכנסות, כל הממשלות, לא יצא מן הכלל, לא היה דיון, אין דוח על דיור בחברה הערבית אחד, שאפשר לקרוא אותו, להגיד, וואלה, המדינה התעניינה, הממשלה התעניינה בדיור של היישובים הערבים או התושבים הערבים. היום יש לנו 2 מיליון ערבים, 2 מיליון. בשבוע הבא יגיע, האוכלוסייה הערבית תגיע ל2 מיליון. 2 מיליון, מיליון אנשים האלה, המדינה נעלמת ונעלמת בכל מה שקשור בדיור. ולכן מה שקורה בפועל, הבנייה היא בעצם על מרחבים מצומצמים מאוד, אין affordable housing, אין דיור בר השגה, אין דיור לעניים, אין בכלל. ואז מה שהתפתח, בדיוק התמונה שאתה מראה עכשיו, בדיוק התמונה הזאת, זו תמונה מאום אל-פחם, זה משכנות עוני. מדינת ישראל מייצרת משכנות עוני. מה אלה משכנות עוני? אולי זה האינטרס של המדינה, פרופסור ג'בארין, אני חייב לשאול אותך. אולי יש פה אינטרס של המדינה להחזיק גם את הערבים וגם את המוחלשים, בדרך כלל יוצא מדינות ערב והאסלאם ויוצא חבר העמים לשעבר ויוצא אתיופיה במקומות האלו? תשמע, כל השיח בישראל לא מתעניין. לא מתעניין בסוגיות האלה. כל סוגיות החברתיות האלה, בסוגריים מסוגרות, הן סוגיות של המזרחיים ושל הערבים כביכול. אפילו, אגב, הדבר הכי מדהים, כשמגדירים פריפריה בישראל, הערבים לא נמצאים בפריפריה. כן. הם לא נזכרים אפילו כחלק מהפריפריה. מי היא הפריפריה? הפריפריה הם אשר מתגוררים בקצוות, בעצם. כן, משפט סיכום בבקשה, כי אנחנו חייבים לסיים.
אני חושב שאנחנו צריכים, אני חושב שאנחנו מאוד צריכים, גם כאקדמיה, גם כתקשורת, גם כאנשי ציבור, שאנשים, המרחב הציבורי, ה-civil society, החברה האזרחית, אנחנו כולם צריכים לדאוג הכי חשוב, שיתנהל דיון, שיתנהל דיון פתוח, שיגיע וידבר על הסוגיות החשובות, לא בצורה פופוליסטית, לא בצורה גזענית, לא בצורה מתנשאת, אלא בצורה שוויונית, יפה ומכבדת, ונבין את הבעיות שלנו, ננסה למצוא אפיקים שפתרון. פרופסור יוסף ג'בארין, תודה רבה שהצטרפת אליי. דני, משפט סיום. כן, אני רוצה להגיד לפרופסור ג'בארין, שכן יצאו דוחות על החברה הערבית, והם היו דוחות חמורים על המצב בחברה הערבית. זאת אומרת, הכנסת הוציאה למשל דוח חמור על זה שרוב החברה, האנשים בחברה הערבית, אין להם שום דיור ציבורי, אין להם שום סיוע בשכר דירה, אחוזים אפסיים, באמת, כלום. ואני מצטרף לקריאה שצריך לעזור להם וצריך לסייע להם וצריך לתת להם את הסיוע, כמו שצריך לתת את הסיוע גם לחברה. אני חושב שהקריאה שלו לא הייתה לעזור ולסייע לאזרחים הערבים של מדינת ישראל, הקריאה שלו הייתה לדיון רציני ולא פופוליסטי, ואני חושב שבזה אנחנו... אתה צודק, זה מה שצריך לקרות, באופן מיידי. כולנו תקווה. דני גיגי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. זו הייתה עוד ועדת מעקב שעסקה בנושאים החשובים של הכנסת הקודמת. אנחנו נתראה בפרק הבא, להתראות.